12-13 קילומטר, כל שחקן צריך לדחוף על הדשן, ומי שלא יעשה זה פשוט ימצא את עצמו בצד. ראית? באדום, מול הצהובים, מכבי תל אביב. מילסון יוצר בעיה גדולה מאוד להשבות באגף שלו וכמעט גם כובש, אבל הכדור שלו פוגע, הוא ניסה את הראשון שלו הערב, אבל לא מצליח. פוטו על הליגה, מכיר את כל החבר'ה הצעירים של אשדוד. חסון, שתי נגיחות בתוך הרחבה, ואולי עכשיו תבוא גם מה שעברה בריאון, כבש נגד שלוש הגדולות, מכבי חיפה ביושב ומכבי תל אביב. זה היה כדור לסיון האמיתי הראשון של אשדוד. הייתה טובה של בריאון, גם העוצמה של הבעיטה, גם הכדור מסתובב, עולה מעל החומה, טיפה לא מדויק, אבל הבעיטה מוצ'ה נכנס עכשיו ולוקח את זה. מה יעשה נועה מוצ'ה? כישרון צעיר, הולך לעבר השער, והגיחה של העונה שעברה, שלוש הופעות בלבד, רק אחת מהן בהרכב הפותח נגד מכבי תל אביב, השלים 90 דקות, ועכשיו הוא מאיים על השער של מכבי באותו, ומשפטי עומד במבחן של העונה. מילסון סוף הדבר של בן זקן, פרץ מנובר, עכשיו הכדור לאמצע והביטה לשער, וגם סלו נכנס. שני שחקני מכבי, בריאון עובר גם את השלישי, שומר על הכדור וצריך להוציא אותו, לא מוציא אותו, יש לו שחקן פנוי בצד שמאל, ועכשיו הוא שומר את השליקה, מקבל שטח. מה יעשה בריאון עכשיו? מישהו צריך לבוא קרוב אליו כדי לקבל את המסירה, זה מה שקורה. ושביט מזל בועט אל הקורה, עוד הזדמנות לאשדוד, והפעם זה הולך החוצה, ותואר ההזדמנות הטובה ביותר. שחקן כל כך חכם, משביט מזל, כמובן, עושה סיבוב נהדר, הוא מטעה, כאילו הוא הולך להחזיר דאבל פאס לבריאון, עושה סיבוב מצוין וגם משחרר בעיטה חדה לפינה החוקה, למשפטי אין יותר מדי סיכוי. איזה הטעיה ששביט. וכנראה שאנחנו מברח של הפתעה בתור 0-0 כאמור במפגש בין טוענת לכתר לבין זו שמשמח מאוד להיות פעם נוספת. וילסון מזקן עליו, מתפרף לבריאון, וילסון עובר, תזוזה על הספסל של מכבי תל אביב. עוד מעט רענן יספר לנו מה קורה שם לקראת החילופים. בינתיים עוד כדור לאמצע, וזה שם! רן זהבי, 1-0 מכבי תל אביב, דקה 52, פעם ראשונה במשחק הזה שההגנה של אשדוד. שים לב מאיפה רן זהבי מגיע, נכנס מהקו האחורי, בגלל זה הוא גם נשאר לבד, התנועה שלו נהדרת. ערן זהבי שבדרך כלל משחק עם הגב לשער, נשמע כל הזמן צמוד אליו שחקן, אתה רואה שחקן אדום, את אחד הבלמים של אשדוד, הפעם הוא מחליט להגיע מהקו השני, ובגלל זה הוא גם מגיע חופשי, וכשאתה מגיע חופשי ולא שמירה, אסור לתת לערן זהבי באזור עם הזמן. והדחיפות נמשכות, ועכשיו יצא גם הכרטיס הצהוב. שתי
אפשרות לביתה לשער, אבל פרץ מדיף את המסירה לזהבי, והנה 2-0. ואת ה-2-0 עושה רוי רביבו. אבל שים לב דור פרץ, כמה הוא שחקן חכם, הוא תדע, דם אפס, הוא מקבל את הכדור מרן זהבי לרגל שמאל, ולכן הוא עוזב את הכדור למי שבעצם הוא שמאלי, ומגיע לסיטואציה בצורה הרבה יותר נוחה. אנחנו מכירים כבר כך הרבה שחקנים שנלחמים על הכדור ובועטים לשמיים. דור פרץ רואה את רביבו עם הרגל שמאל החזקה שלו, משאיר לו את ההזדמנות, ורביבו עם הרבה קלאס, עם הרבה רגש, רואה לפינה עמוקה. בן זקן ובריון עושים את הדרך החוצה, שעשה עונה לא רע בכפר סבא בליגה הלאומית עם 7 כיבושים בעונה שעברה. מספר 11 בצד השני, רועי לוי מקבל את זה, מוצ'ה מקפיץ את הסבן, מצליחה לייצר כדור לעבר המסגרת, אבל לא, הוא החליף את שחר. שלומי אזולאי בן 33, סבורי, זהבי, יופי של כדור, זהבי גם רץ לאמצע ומנסה לקבל את הכדור בחזרה, ו... 3-0. כולם רצים לחבק את זהבי, אבל נראה לי שהייתה כאן נגיעה של אחד משחקני ההגנה של אשדוד. יכולת תפוצתי, היכולת האישית כאן של פרץ שנכנס בשני שחקנים, ויכולת הפרגון להרים את הראש ולראות את זהבי נכנס, נראה לי פחות טובה, אבל אני עוזר לדור פרץ להכניס את הכדור פנימה. נכניס את התוצאה ל-3-0. רענן, כן, כמו שאמרת, דן ביטון ויונתן, אז דור פרץ יוצא ועידו שחר. גלאזר לא שותף לא בגביע הטוטו ולא וגם לעבד אותו. עוד ניסיון של אשדוד, שעוד ציון דרך שיקרה לזהבי בעוד שער ובעוד שני שערים יותר נכון, הוא יגיע למקום העשירי בכובשי כל הזמנים וישתבד בכך לשיר פייגנבוים, אבל את השער הרביעי כובש מילסון ומגיע לו. שוב פעם שני עידו שחר מחליט, רואה את מילסון נכנס מהדר, ומילסון כולם חשבו שהוא בא את הרחוב, והוא דווקא בוחר לראות לפינה קרובה. הנה גם אריאל ארוש מאמר על הפינה, מושיט את רגל ימין תוך כדי מחשבה שהבקעה תלך הרחוב, הוא בועט לקרוב, מצויה ליד הקורה, ורק מגוב עם האוהדים לשער 11. אבל צריך להוסיף להשוות את התוצאה. יוצא, סליחה, אדיר לוי נכנס, רוי לוי יוצא, מוצ'ה יוצא גם הוא. ראשונים, נזכיר לכם שמכבי תל אביב יוצאת ביום חמישי, יוצאת לצליה השבוע, תשחק שם ביום חמישי. תל אביבי והפועל פתח תקווה, וכרטיס אדום. מבינים שלאורך השנה יש עליות וירידות, ויציבות זה דבר חשוב. גלאזר עם איגוד הכדור הזה, וזהו שער שבא כתוצאה ממבצע יפהפה של אדיר. שער מצוין של אדיר לוי, שים לב, הוא מסתבך, אבל למרות הכל דרך זה שהוא על הרצפה עם כוח מתפרץ כנפילה לעמידה בצד ראשון מאוד מהיר,
מצליח לעבור בין השחקנים ולשלוח עם החיצון של רגל ימין דרדלה לפינה הרחוקה ולעשות 4-1, שער כבוד של אשדוד. 4-1, אותה תוצאה של מכבי תל אביב משיגה נגד צביה, עם משיגה גם נגד אשדוד.